בואו לשחק איתי, אתם השורה הכחולה. היי בסטי. תגידי, נכון אמרת שיש להורים שלך חנות של תיקים? אז את חייבת להביא לי מותג אם את רוצה שאנחנו נשאר חברות כאילו. כן, אני לא יכולה שרק את תסתובבי עם מותגים, אני מלכת הכיתה כאילו, you know. סליחה? נכון, כי הם מקנים בי כאילו, דה. סבבה, מה שתגידי, whatever. בלעדיי, את כלום. ביי ביי.